שומעים את זה? להקה שקוראים להם אמלק, אני עדיין לא יודע מה זה. א' מ' ונקודה ופסיק כזה. יצא יש לי המח לשיר, קוראים לו תן לי לייק. אוי. תן לי לייק. תן לי לייק. תן לי לייק. מצחצח את השיניים. מה קורה? מסדר את הגבות. Oh yeah. מה שלומך? נוסע על אופניים. מה קורה? הגבות לא מסתדרות. קיצור, אני מקווה שהם יוציאו איזה סינגל בקרוב, אחלה הרכב.